טוב, אמא יקרה, היום את בת 50 ואני מכיר שנוגעים בקיר, אז אני מאחל לך לגעת קצת יותר ולהגיע עד 120. שיהיה לך בריאות איתנה, שתמשיכי ללוות אותנו לחופה ולראות את הילדים שלנו, ובעזרת השם גם את הנכדים שלנו. ואני שמח שיש לי אבא ואמא שאין כמוהם בכל העולם, ובאמת יקרים לי מאוד. אז אני מאחל לנו עוד הרבה שנים יפות.